לא יודע. צריך עזרה אחי? כתב סתירה. למה באת אליה? יואו! לא יודע כלום, מה עלק, איך הוא מפחד. תראו את הפנים שלו, צ'ט. ברו, אז במקום. ילדה קטנה. אתה באת לי ילדה בת 17. אתה לא הולך לשום מקום, אתה הולך למטה ואתה תשב לדבר איתי. איזה ככה הוא שם לו. אחי, תראה, לא, כל הכבוד, אחי, כל הכבוד, זה אבא, אחי. אני הולך, תלך, טוח, אחי, מרדים אותו, פתאום מוציא את המנגוך, שם לו על המצח. נכון, המנגוך. שם לו על הראש את המנגוך, נותן למנגוך בוקס, ואז אני מדביק לו את זה לראש, ככה הוא יהיה כמו מנגוך. עם הגרילי של ההוא שם ככה. שומר אותה מצח. סליחה. סתם את הפה שלך, הוא מגפגף אותו לדרך. אלה הסרטונים שאני הכי אוהב, צ'ט, נשבע לכם. פדופילים שחוטפים מכות, זה פטיש שלי. זה מטורף. אם היה עבודה כזאת, אני הייתי עובד בזה, באמת. פלאשבק. בנות כמה אתן? 16. אתן טובות בלשבור שדות? תביא את הסקייטבורד. בואי ננסה לעשות לו איזה דאבל פליקלק. אומייגאד, מה אני רואה? לא מאמין! אחי, ג'יג'י בצ'אט, אחים שלי יקרים! פאק, עלו עליי. אל תבואי לפה, עלו עליי. אני רואה בלייב שלך, אני אומר לך אל תבואי לפה, את רצה לפה. מה, אתה דפוק? יואו, שיר מה, חשבתי שזה ההוא, כי גם ראיתי את היריות משם. אני קופץ עליו. מה, הלכתי. מה הלכתו? מה? תקשיב, מכל הצדדים, יאללה, סע על זה פרבה, יוצאת מהמשחק הזה. וומן. ברור שאני... מה זה רונן, אתה קונה ויאגרה ב-KSP או בסופר פארם? אני קונה אצל אמא שלך ויאגרה, היא תמיד מביאה לי את זה בחינם. פרפל, are you Christian? What? Are you Christian? I'm Russian. Oh, so you're not Christian, you're Russian, Ask for what is your religion? I'm scared, bratан. You don't understand. Nice English they teach you in Russia, nice English. So how long you are autistic already? אתה יודע, מיק מתמתח אחי, עם הרגל הוא פותח את הארון, מוציא בושם, וזהו, עם הרגל הוא פותח את הדלת בבית. טוב. שלום לך קטינה. אפשר אינסטגרם? אני נשבע לכם שהוא עוקב אחריי. כל מקום שאני הולך בבית הוא מגיע. הייתי בשירותים השניים, אני בא לעשות את צרכיי, הוא מגיע, אני מחליף לשירותים של החדר שינה, הוא מגיע, יש לו קטע לעקוב כאילו? אני יצאתי לעבוד, נתת לי נשיקה במצח, וככה החיים עברו מהר בלי... מונטה, לא לסיסטיקה, לא לפרנטנטה, נני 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 ננו נני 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 נואל. כל הזמן כי אין להם מספיק זמן לסיים את המשימות ו-FK, זה הטקטיקה שלי. נני נני נני. איך הייתי מספיק למשימות כשהוא לבד, אחי? אני קרומית. זה שיש לי שם אדום אחי לא אומר שאני אימפוסטר, אני מקריש את זה. אני מדמיין את זה גם. טק הצלחתי, טק הצלחתי, טק הצלחתי. זה לא התשוט. הלו, מודפאקר. אוי, הבן זונה. איזה אדי דאון שצריך לתת לי גוף לפרצוף, צריך לתת לי עם הסייפון המסריח הזה. רציתי לעדכן אותו. אומייגאד, אני שונא אותך, יש איזה כיף שהוא ירד לי מהפיד אחי, אני כזה אוהב את זה שהוא ירד לי מהפיד אחי. וואי, איזה כיף שהוא ירד לי מהפיד. אני לא סובל אותו. הראיתי מצב שאני לא סובל אותו, באמת. אני כבר לא סובל אותו. הכל תרון, רק תירגע, בסדר? תהיה רגוע. די, אני לא יכול לשמוע אותך, סתום.
וואי, בוא נצא אנחנו לשיחה, איזה חופר, רק תרגע. אני רגוע, אני לא שכון לצד. וואלה, היה קל שאתה לא ישקר. שתבינו משהו, שתבינו כמה אתם גרועים. תסתכלו רגע, שתבינו כמה אתם גרועים. תסתכלו מצלמה. זה העכבר שאני משחק איתו. רגע, אני רוצה לראות איזה תוכן, רגע. תסתכל, זה העכבר שאני שיחקתי איתו כל המשחק הזה. זה העכבר ששיחקתי איתו כל המשחק. חבורה של גרועים. ועשיתי יותר...